היי, הגעתם לשיעורים של גרייס דיזיין, לי קוראים רן, והיום אנחנו במתכונת שונה קצת. נעשה מבחן באילוסטרייטור למתחילים, כך שאם אתם מתקדמים, תתקדמו. בהמשך נעשה מבחן למתקדמים. אם אתם רוצים שיעור פרטי אחד על אחד באילוסטרייטור, מוזמנים להיכנס לאתר של גרייס דיזיין, תחת קורס גרפיקה, להיכנס לקורס אילוסטרייטור, ולראות פרטים נוספים, ולדבר איתי. כל שאלה אני אעצור רגע, או שתעשו pause בסרטון ותחשבו, תנסו ואז תמשיכו. שאלה ראשונה, איך נגדיל את הריבוע כך שלא יתעוות והמרכז יישאר במרכז? אוקיי, אז כדי להגדיל את הריבוע נתפוס עם כלי הבחירה את אחת הפינות של הריבוע, שימו לב שהריבוע שלכם מסומן נקליק עליו קליק אחד כדי שהוא יהיה מסומן ונבוא לפינה, לא משנה איזה, עד שנראה את החץ הדו-כיווני הזה ונגרור. שימו לב שהוא לא שומר על הפרופורציות, כך שאם נוסיף מכה שיפט, הוא ישמור על הפרופורציות והוא יהיה ריבוע. עכשיו, הפינה הנגדית לא זזה, אז אם אני רוצה שהמרכז יהיה זה שלא יזוז, נוסיף מקש שאלט. ועכשיו המרכז לא זז. שאלה שנייה, איך נשכפל את העיגול כך שיהיו לנו כמה עותקים? אז כדי לשכפל עיגול, נלחץ על מקש Alt ונגרור אותו עם כלי הבחירה. שימו לב שהסמן שלנו משתנה ממשולש שחור אחד למשולש שחור ועוד אחד לבן. עכשיו אני לא עוזב את המקש Alt ופשוט גורר עיגולים. אני יכול לעבור לאחד אחר ועדיין לא לעזוב את המקש. 3. איך נשכפל את העיגול כך שנקבל שורה של עיגולים? אני קודם כל אזיז אותו הצידה ואנחנו נשכפל אותו בדיוק כמו בדוגמה הקודמת עם מקש Alt. וכדאי שנוסיף גם שיפט כדי שהוא יהיה בקו ישר, או שנראה את הקו הוורוד הזה, כך שהוא אומר לנו שהוא זה אז בקו ישר. אז השכפול הראשון שלנו עשינו עם הקש אלט וגרירת העכברה. כדי לעשות שכפולים נוספים, נלחץ על קונטרול ו-D. הקונטרול D חזר על הפעולה האחרונה, שהיא שכפול, והזזה. נמשיך, קונטרול D. ונקבל שורה של עיגולים. שאלה רביעית שתי שיטות, איך נזיז את העיגולים בקו ישר למטה. אוקיי, שיטה אחת, נקיף אותם עם כלי הבחירה, ונתפוס את אחת הצורות, ונגרור כלפי מטה. אם נוסיף מכה שיפט, הם גם יזוזו בקו ישר 90 מעלות. בואו נבטל את הפעולה, קונטרול Z לביטול הפעולה האחרונה ושיטה שנייה היא קודם כל נקיף את העיגולים ועכשיו עם החץ במקלדת נלחץ לחיצה ארוכה בלי לעזוב והם ירדו למטה. אם נרצה שהם יזוזו בצורה מהירה יותר נלחץ מכה שיפט וחץ למטה. 5. איך ניצור רשת של ריבועים? אני אמחק פה את כל הריבועים ונשאיר ריבוע אחד. אז כמו בדוגמה הקודמת שראינו, נשכפל ריבוע אחד, נלחץ מקש Alt ונגרור עם כלי הבחירה, נוסיף מקש Shift כדי שזה יהיה בקו ישר, ונעזוב את העכבר, ונעזוב את המקשים Alt ו-Shift. בשלב הבא נלחץ על Ctrl D כמה פעמים. ויהיה לנו שורה של ריבועים. נקיף את השורה עם כלי הבחירה ונתפוס את אחד מהם עם מקש Alt ונגרור כלפי מטה. בערך עד לכאן, נוסיף מקש Shift ליתר ביטחון שיהיה בקו ישר, נשחרר את העכבר ונעזוב את המקשים. ושוב קונטרול D לחזרה לפעולה האחרונה. שש. איך נבחר בשיטה המהירה ביותר רק את הצורות האפורות. אז כדי לבחור אותם, אנחנו נקיף אותם ונוודא שאנחנו מקיפים רק אותם, כך שאם נעשה הקפה כזאת, אנחנו נבחר גם את אלה שמסביב, וזה לא טוב לנו, אז נלחץ בצד כדי לבטל את הבחירה, ונעשה הקפה צרה יותר, בערך הנקודה הזאת, איפה שאני נמצא עכשיו, ושימו לב למלבן הדמיוני הזה, לא דמיוני אלא אה, מלבן אה, עדין, ואני אעבור על הצורות האפורות, האפור... שימו לב שאני לא מקיף את הצורות האפורות במלואן, והוא תפס רק אותם, אפשר להזיז את אחת הצורות, והם כולם יזוזו יחד. שבע. איך נוציא מהבחירה רק את הריבוע המסומן בחץ? אוקיי, okay, אז זאת הבחירה שעשינו קודם, וכדי להוציא את הריבוע המסומן בחץ, נלחץ על מכה שיפט ונקליק עליו. שימו לב שעכשיו הוא לא נבחר, למרות שנראה כאילו הקופסה מקיפה גם אותו, אבל הוא לא נבחר, בואו נתפוס את אחת הצורות האחרות, ונראה שהוא לא זז. שאלה 8. שלוש שיטות איך נזיז את הבית כך שהרקע לא יזוז. זה הרקע, אפשר לראות שהוא זז. ואני רוצה לסמן את הבית ולהזיז אותו. שהרקע לא יזוז. אם נבוא לכאן ונגרור, זה מה שיקרה. הרקע יזוז ולא הבית. אוקיי, שיטה אחת. לבוא מהצד, מהחלק הזה, פרואפור, ונגרור עם כלי הבחירה את העכבר על גבי הבית, ועכשיו עם ה שיפט נבטל, כמו בדוגמה הקודמת, את המלבן שלמטה, קליק, וגם את הרקע, קליק, ועכשיו אפשר להזיז. שיטה שנייה. נסמן את הרקע, המלבן האדום בהיר והכה, מהצד, נעשה הקפה קטנה כזאת פה, ועכשיו שני, שתי הצורות האלה מסומנות, וננעל אותם על ידי הקיצור קונטרול 2 במקלדת, או תפריט אובייקט לוק סלקשן. ועכשיו אפשר להקיף בקלות את הבית והצורות לא יפ, ברקע לא יפריעו לנו. כדי לשחרר את הצורות שנעלנו, נלחץ קונטרול אלט 2 בקיצור, או אובייקט Unlock All. שימו לב, הוא ישחרר לנו את כל הצורות שנעלנו עד עכשיו. והשיטה השלישית היא נסמן את הכל, עם שיפט נבטל את הרקע, ועכשיו ניצור גרופ, קבוצה, כך שבפעם הבאה שנרצה להזיז את הבית, נוכל בקלות להזיז אותו בבת אחת, ולא נצטרך לעשות את זה שוב. כדי לעשות קבוצה מהצורות של הבית, הקיצור זה ctrl G, או קליק ימני, Group, או תפריט, Object, Group. תוכלו לדעת גם שזה Group, לפי מה שרשום לכם בפינה השמאלית עליונה של התוכנה, רשום Group. ועכשיו גם אם הבית הזה לא היה מסומן, אפשר עם כלי הבחירה פשוט לתפוס את אחת הצורות ולהזיז אותו בקלות. זהו, מקווה שזה עזר לכם. מוזמנים להירשם לערוץ, לעשות לייק. נתראה בשיעורים הבאים, ביי ביי